שלום לגולשי יוטיוב. היום אני הולך ללמד אתכם על לולאות. הנה הכל מפעם שעברה, זוכרים? טוב, אז מה זה לולאות? לולאות זו דרך השוואה או בדיקה של משתנים, שבעצם אתה יכול נגיד לבדוק אם var קטן מ-PHP. זו דוגמה לאחת הלולאות if. טוב, אני אתחיל ללמד אתכם. בואו נכתוב את הקוד לגמרי מחדש. אוקיי, מה בעצם עשינו עד עכשיו? הגדרנו משתנים. אוקיי, בואו נתחיל עם הלולאות. הלולאה הראשונה זאת if, הכרתם אותה גם פעם הקודמת. בעצם מה כתבנו פה עד עכשיו? אם var שווה PHP, אקו משהו. אוקיי, בואו נבדוק אם זה עובד. הופה, לא כתוב פה כלום. למה? כי var לא שווה PHP. רואים? אם var לא שווה PHP, אקו var לא שווה PHP. יפה. עכשיו בואו אני הולך ללמד אתכם עוד, לא בדיוק לולאה, אבל משהו דומה. זה נקרא else. בעצם מה שהאלס הזה עושה, אם התנאי למעלה לא מתקיים, הוא בא בדיוק אחרי זה. והוא גם עם בלוקים כמו שאתם רואים. else, אקו, var לא שווה. ואותו דבר. אותו פלט בעצם, אבל לא אותו קוד. אוקיי, בואו נעבור ללולאה הבאה. היא נקראת switch. היא הולכת ככה. switch. כאן שמים משתנה בסוגריים, נותנים את var. בלוקים כמובן. case. 0, נקודתיים, זה אומר אם הוא 0. אקו. וברייק, זאת אומרת הוא יעצור, הוא לא ימשיך לשאר הקוד. אפשר גם בלי ברייק, אבל הכי מומלץ, כי אז זה מעט את הדפדפן וזה חוסך משאבים בכללי, אם שמים את הברייק. כאן אפשר להוסיף עוד מיליון קייסים. אפשר אפילו עוד כמה, דיפולט, אקו, var לא שווה 0 או 1. וברייק. למרות שכבר לא כל כך חייבים ברייק, כי זה כבר בסוף, אבל תמיד כדאי בשביל להבין. טוב, אז בואו נראה מה זה יעשה. אתם בטח כבר יודעים, אבל רק בואו נבדוק. var שווה 1. למה? כי אם var שווה 1, אקו var שווה 1. טוב, לולאה נחמדה, אפשר לעשות איתה הרבה דברים. זה בעצם די קיצור של if, כי... טוב, לא משנה. תבינו לבד. הלולאה הבאה היא for. היא לולאה ממש נחמדה, אני אראה לכם. אוקיי, המשתנה הראשון, שמים משתנה. המשתנה הראשון זה איך שזה יתחיל. המשתנה השני זה איך שזה יגמור. אפשר או קטן לי, או קטן או שווה לו. 15 נגיד. ואחרון זה איך הוא כל פעם ממשיך עד פלוס פלוס. מה שהלולאה הזאת עושה, היא עוברת על עצמה שוב ושוב ושוב ושוב, שכל פעם משתנה. נגיד לכם את זה ככה, אם
בהתחלה i שווה 1. הוא עובר על הקוד, עושה אקו, i וברייק. טוב. אחר כך, אוקיי, הוא אמר i ברייק, זאת אומרת, הוא אמר 1 וירד שורה. אחר כך הוא עובר שוב על הקוד, רק שהפעם i++, זאת אומרת ש-i שווה 2. 2 ויורד שורה. 3 יורד שורה, כך עד 15. בואו נבדוק אם זה עובד. יפה. אוקיי, אפשר אפילו עד מספר די גבוה. אופה, יש פה את כל המספרים מ-1 עד 9,999. אוקיי. אפשר לעשות עם זה הרבה דברים נחמדים. אפשר גם נגיד לבדוק. אוקיי. בואו אני אראה לכם. רגע, שכחתי להראות לכם שאפשר נגיד לעשות לולאה בתוך לולאה. if i שווה 1 אקו מה שהפעם הוא יעשה הוא רק יגיד 1. למה? בגלל שגם אם i שווה 2 הוא לא פולט כלום, הוא לא מציג פלט. אפשר ככה לעשות הרבה דברים. עכשיו אני אראה לכם את לולאת while או will או איך שלא אומרים את זה. will, כאן שמים תנאי כמו if, די דומה ל-if. will php קטן מבר אקו php קטן מבר ו php נשים את ור ב-50. בואו נראה מה יקרה. אוקיי, תראו מה קרה. רגע, בואו אני אעשה את זה מסודר. אפס קטן מ-50, 1 קטן מ-50, אופה, עד 49. למה? כי 50 לא קטן מ-50. מה שווייל עושה, שמה כן היא, כש-php קטן מבר, היא אומרת php קטן מבר ומוסיפה 1 ל-php. זאת אומרת, בואו נבדוק מה היא עושה. php מתחיל כ-0. ור כ-50, אבל את ור לא משנים, אז זה לא בסדר. אוקיי, 0 קטן מ-50, אוקיי, היא בודקת עם 0 קטן מ-50 ומציגה את זה למסך, אם כן. טוב, יפה. עכשיו היא הוסיפה 1 ל-php, זאת אומרת שעכשיו php שווה 1. היא בודקת גם אם עכשיו עדיין php שווה, אם עדיין php קטן מ-var, זאת אומרת אם 1 קטן מ-50, ואם כן, וזה כן, היא מציגה את זה פלט. ככה עד סוף, עד שכבר 50 לא קטן מ-50, ואז היא מפסיקה. נכון, מגניב? עכשיו אני רוצה להראות לכם על do while. זה ממש דומה ל-while. זה בעצם גם אם הקוד לא מתקיים ב-while, אז היא עושה את זה פעם אחת. do echo php while אוקיי, מה עשינו פה? בעצם אם זה היה while רגיל זה לא היה אומר כלום, נכון? כי var לא שווה php. אבל ב-do while נראה מה קורה. 1 שווה 0. בגלל שלא משנה מה התנאי, הוא עושה את הקוד פעם אחת בלי קשר לתנאי. טוב, נראה לי שסיימנו. עד כאן המדריך שלי, מדריך 2 בסדרת PHP, ונתראה במדריך הבא. ביי.